שלום רב אומר, מצוין, תגמר לנו את זה פה, נראה בדיוק איך זה עשו את זה. אני אביא את הצלף, נעשה קצת שיעור של זיהוי של כל הדברים שלמדנו. בעזרת השם יתברך. אנחנו דיברנו על משהו שאמרנו שהוא אזור, נכון? כן. שבוע שעבר. אמרנו שזה זעתר. לא, אבל היה לו מילה בערבית פה. אבל מישהו אמר לי שזה לא זה. אבל ערבי אמר לי שזה לא האזור, זה לא הזעתר. כתבו שזה, זה העם וזה. גם אמרו, זה ברדגוש, נכון? לא הברדגוש. זה הברדגוש. טוב, אנחנו... סבתא שלי שנייה יותר ברדגוש, זה זעתר. זעתר. היו לוקחים מזון, תגנים עם שמן, שמים באוזן... השושנו וחלפי היום. נקרא ביחד איזה... עמוד תפרש למד ה, פרק 9, הלכה שישית. ברוך השם, מי שלא ברך עדיין, מודים אנחנו על כל טיפות טיפות, מתבקש לברך. כשירדו גשמים כמובן, לא עכשיו, ירדו גשמים חזקים. זה יגל לך עשתה, יעלו בועות. יעלו בועות, שירדו גשמים חזקים, ירדו היום. הפעמיים זה קרה היום הבועות הללו. היה הזדמנות לברך. יש עצרת תפילה לגשם. בשעה 3 ביום חמישי, ביום התענית עצמו, בקריאת עומר. השושנו וחלפי היום מבורכים עליהם בורי עשה בסומים. נרגיס של הג'ינו בורי עשה בסומים. ושעה סודה בורי עשה בסומים. הוורד ומהוורד והלבון הוא המסתכל. וחיוס אבוהם בורי עשה בסומים. השושנו וחלפי היום מבורכים עליהם בורי עשה בסומים. נרגיס, עוד מעט אתם תראו למה אני קורא גם כך וגם כך, של הג'ינו בורי עשה בסומים. ושל הסודה בורי עשבי בסומים. הוורד ומהוורד ולבונו והמוסתקי וחיו עשה בוהן בורי עשה בסומים. בהלכה שלנו אין יותר מדי מה להסביר חוץ מהעניין הזיהויים, כן? השושנה, אני ברשותכם אקרא לכם מתוך רמב"ם מבואר, שהזיהויים פה, מי שעבד עליהם זה מורי, איזה פרופסור זוהר עם. אז מה הוא כותב לגבי השושנה? שושנה, לא ברור לאיזה צמח מתכוון הרמב"ם. נראה שאין הכוונה לשושנת המלך, שאותה זיהה עם השגיג אל נועמן. מה מורי כותב בזה? שימו לב, היא שושנת האמורה, המלך האמורה בכלאיים, שוגג אל נעמן. והוא צמח ניצן, ופרופסור זוהר אומר זה לא, נראה שזה לא. מה שמורי אומר שכן, פרופסור זוהר אומר נראה שלא. הוא אומר, היא כלנית שאינה ריחנית. זה לא השושנה שאנחנו מכירים. השושנה שהיום קוראים לה זה ורד. אדום? אדום זה ורד. קוראים לה בטעות שושנה. לא בטעות. גם בתימן קראו לה ורד שושנה. שושנה הוא על ורד. מה הראיה לזה? כשושנה אל החכים. התרג'ום אומר, אלרם, אם תוכל להביא לי שיר השירים עם תרג'ום, אני יודע לך. בחמש מגילות של מורי. התרג'ום שם אומר, כוורדו. כשושנה כוורדו. זה לא טעות. שנייה, אבל זה לא מזוהה, זה לא אותו זיהוי, כי הוורד מוזכר פה בהמשך. שנייה, בסדר, יכול להיות מינים, עניינים, דקה. אז מה אומר פה פרופסור עם? ייתכן שכוונתו לצמח שושן צחור הנקרא בערבית סאוסן. זהו צמח רב שנתי, ולמה מדגישים פה שהוא רב שנתי? כל השנה הזה. למה אבל מדגישים? למה זה חשוב שהוא יהיה עשה בסומים? אבל אהרון, צריך לבדוק פה נקודה. אני אשאל אתכם שאלה, הוורד הוא עץ או שהוא... יש בו עץ, יש בו גזע? עץ, בטח. הוא גזע. עץ, כן, נכון, הוא מלמטה כן. עץ תמיד. עץ תמיד. טוב, אז אנחנו נראה, כי לפי מה שאני ראיתי תמונות, אז השושנה הזאת, השושן צחור, הוא לא נראה כל כך עץ. איפה כשושנו בין הפכים? כן, אומר התרג'ום.
איזה תרג'ום? הוא אומר התרג'ום, תרג'ום יונתן בן עוזיאל. ובעידון דאנוסות יום מן אורחו דתוגה נוגה דומוי, מתי שלא עושה רצון השם, ואיהו מסלק שכינת גודשה מני, כאילו בוחו מסלק את שכינתו, את השגחתו ממני, אנו מסילו, אני נמשלת, לוורדו דים לבלבו בנס אלוויו, לנעיסון עפיהו ובזיעון. כן? אז אני נמשלת לוורד. ורד מלבלב. בסדר? אז אתם רואים ששושנו זה ורד, אבל פה זה לא הוורד שאנחנו מדברים עליו. הוא מזכיר כמה עלים יש לו? עלי כותרת? לפי המדע יש כאלה שיש בהם חמישה בוורד הרגיל, בשושנה יש שישה. אתה יודע למה? למה? זה סכם מה זה מילדות. שמתם לב ישר מונח, בשושנה אני לא חכמה, אני למדתי את זה היום. כשאתה עושה שש, שש, אתה עושה את השש עלים, אתה שם אותם, יוצא לך מגן דוד. ואמרו זה למנסח על השש עלים, מגן דוד. איך יוצא לך מגן דוד? השש העלים האלו, הם שישה כמו משולשים יוצאים ככה. כמו שתי משולשים שיוצאים משני זה. ואז יוצא לך הצורה החיצונית כמו המגן דוד, ואמרו זה אולי זכר למנסח על השש עלים. כאילו שאמרו, אני מילדות, אמרו לי, שמע, שושנים זה לא, זה לא ורד. עכשיו, מוכח שיש שושנה שהוא ורד, ויש שושנה שהוא שושנה. כן. עכשיו, זה שאתה אומר שישה זה, זה על האום. כך מובא בערך ויקיפדיה בשושנה. מי שירצה שנייה, והוא בהיר. והוא בהיר. מי ש... יפה מאוד, יפה מאוד, ברוך תהיה. מי שרוצה לראות את השושנה, יכול פה מישהו אחד ללחוץ. לא ללחוץ... ללחוץ ככה, לרשום בוויקיפדיה, בגוגל, לרשום שושן צחור. כן, מוכר, מפורסם? כן, כן. איפה כולם מכוער? אתה מכיר שושן צחור? שהכסיף הוא פה נאום. לא, אה? הוא כזה צהור, קרם בהיר. כן, כן. והוא רחני. טוב, אז זה השושן נאו, ואת הערת מורי כבר קראנו תוך כדי. הלאה. חלפי היום, מורי אומר, אמר רב חננאל, אמר רב הנה חלפי דיים, מום אבורכם עלי אבו עשה וסומים, ובנפס חלפי היום, ותרוסו. ומה זה חלף? סדום הנזכור במשנו, חלוף סדום הנזכור במשנו, ושום פרש רבנו על חלפה, והוא מן גנים, וכל מדובר בניסני זן מאותה משפחה גדל מסביבות הים. אז פה הוא מביא חלפי הים, אז הוא מביא פה, הרמב״ם לא הביא את שמו בערבית. עוד שעה. הרמב״ם לא הביא את שמו בערבית, לא הביא את שמו בערבית, לפיכך קשה להציע פירוש מדויק. כבר בקרב הראשונים זהויו לא היה מוחלט, לא היה ידוע, כך כתב הערוך. וזה מסביר את שלל הזיהויים שהוצעו לו. טוב, אז אני מדלג על הזה, אני ממשיך הלאה. אלו מבורכים עליהם בורא עשה וסומים. נוסף להם הנרג'ס, נרג'ס, איך קוראים אותו בערבית? נרג'ס. נרג'ס? הרנג'ס. לא, זה בערבית. בערבית, שאלתי בערבית. שאלתי בערבית. כן, אבל לא איך קוראים. נרג'ס. נרג'ס. ובערבית איך קוראים לו? רנג'ס. רנג'ס? זה נרקיס. אותו שורש. לא אותו, לא אותו דבר. בורא עשה וסומים. מה המקור לזה בגמרא? תשמעו פה חידוש טוב שעלה לנו בסיעתו. תשמעו. נברך על החידוש הזה. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שהכל נהיה בדברו. אז נראה לי מה שיש לנו הנרקיס. ציון חף. הוא אומר שזה הנרקיס? ציון חף. שום. אמר רב משרשיו, היה נרקיס דג'נו ניתו, מבוא הולכים עילאווה בורא עשה וסומים. זה של הגינה. דדברו, דהיינו, הנרקיס של השדה, בורא עשבה וסומים. שני המילים הללו ידועים בערבית בשם נרג'ס. שימו לב, אלרם, פה זה כתוב עם ג' שהיא צריכה להיות נרג'ס. וזה בדיוק אותה שאלה של שבוע שעבר. זה לא לפי תעתיק. אה? זה לא לפי התעתיק. זה העברית. לפי העברית הוא כתב את זה. ולעל ציון ב' הבאתי נרג'ס דדברו בשם רסאג'. אז מה שיוצא שאנחנו מגדלים את הנרקיסים זה של הסבא. שהוא גודל פעם בחורי. הוא חד עונתי. חד עונתי. יש לו פקעת, והוא בחורף מביא... תסביר מה זה פקעת, בבקשה. יש לו בצל.
יש לו בצל, הוא קבור באדמה. למה יש בצל? נסביר. בצל, זה בעצם זה תחת, הוא תחת האדמה. במיוחד הוא נועד לקבל את כל המים, כדי שהבצל שעשוי גלדים יוכל להכיל בתוכו הרבה מים, ואז גם בשנות שכונות, בשנים שכונות שיש בצורת, אז הפרי מקבל, הפרח מקבל את ה... אבל הוא גודל רק בחורף. הוא מוציא עלים רק בחורף. בסדר, בכל אופן זה משם. אחר כך הוא מת בקיץ, אחר כך בחורף פתאום מוצא... או יכול להיות שזה מה שמחזיק אותו גם בקיץ, שלא ימות למערת. יכול להיות שזה הסוג שהוא אומר של הסודה. זה הסוג שהוא, הסוג הזה צריך להיות רב שנתי, כי אם הוא עונתי, אז הוא לא עשה בסומים. אז הוא הסבר. זה מה שאומר זה. הנרקיס הזה שאנחנו מכירים אותו, הוא כנראה של הסודה. נרקיס של גינה ושל שדה, מונח שנשאל מן הערבית נרגיס. פה הוא כותב ג' דגושה, אבל לפי יהודי תימן צריך לקרוא נרג'יס. ולפי הספרדים, איך הם יקראו לזה? נרקיס. מרגיס. נרגיס. נרגיס. כן, כי זה ג' דגושה, אין להם ג' על גיס. אני לא סתם שאלתי את זה, תמתין. קודם כל נתייחס לזיהוי. הכוונה לצמחים מהסוג נרקיס. בעלי בצל רב שנתי, מה זה בצל? מי שהולך לים, אז רואה שבים לפעמים יש בצלים כאלה על הצוקים, אתה יכול לראות בצלים, תחתוך אותם לשתיים, שלוש, אתה רואה בצל. אסור לאכול את זה, נראה לי זה רעי לרמר. אבל אתה רואה ממש בצל, כמו הבצלים שיש לנו היום, רק עם הרבה לחות. תיגע בו, אני התרסקתי עם זה קצת, ראיתי, זה מעניין מאוד. נראה כמו בצל, גם יש לו קליפה כזה כמו של בצל, אבל הוא מחובר לשורש כזה למטה. אז זה הנרקיס. בעלי בצל רב שנתי, מה זה בצל רב שנתי? זה הבסיס שלהם שבעצם שומר אותם חיים גם בחורף, אפילו שהם יבשים. אחרי זה הם גדלים. ופרחים רחניים. מיני בר ותרבות שימשו כצמחי בוסם, נרקיסים של שדה הינם בעלי פריחה עונתית, ואילו מנרקיס של גינה שהם ברכים עליו עשה וסומים, טיפחו כנראה זנים הפורחים כל השנה. עכשיו, הנרקיס הזה, הוא עץ? אני לא מכיר אותו. נקעת הוא כולל זה, מה שאמר רב עונתי, אני לא יודע מה זה. יש פה דיון. תלחץ נרקיס, ותראה אם הוא יעלה לך, גם בוויקיפדיה, אם הוא יעלה לך נרקיס בשם הלועזי שלו, שבעצם באנגלית זה גם נרקיסיוס. כדי שנוכל לראות אותו. כי לפי המציאות נראה לי שאין לו שום גזע. ואז אנחנו מקבלים פה חידוש. שמספיק שהוא רב עונתי, זה סיבה מספקת לקרוא לו עשה בסומים. אבל אולי אני קורא גם לשורש שלו גזע. גזע? חי. אם זה נשאר תמיד. כסר. אז מה? גזע זה גזע. זה פקעת. כסר, בגדי עשר. זה פקעת, זה כמו בצל. אין לנו גדול. אין גדול, תמיד זה נראה משהו. בסדר? זה ההבדל בין הנרקיס של הגינה לשל השדה. של השדה הוא לא רב עונתי, של הגינה הוא רב עונתי. ועד שהוא יעלה פה... הוורד הזה הוא עצי, אני מבין, עצב הסומים. גלק, יש שם מחמש מיני סוגי נרקיס. נכון, אבל תיכנס לאחד מהם כדי שתראה שמה שמדובר פה זה בעצם בפרח תמים שאין לו גבעול מעוצה. אין לו גבעול מעוצה. אין לו. זה לא כמו הוורד. וזה חידוש שאנחנו מברכים עליו עשה וסומים. אני שאלתי לאיזה, מה הוא מתכוון שהוא... לא משנה, זה בכל אופן הוא מאותה משפחה, זה לא, הוא לא צריך להיות משהו שונה מאשר הנרקיס הלא רב-עונתי. קח תחפש את זה, אני אתחפש פתאום משהו פה. טוב, עכשיו אני נכנס לדבר שלדעתי הוא חידוש. שימו לב שהנרקיס הזה בתלמוד כתוב בקוף. והרמב״ם כתב אותו בגימל. אהרון, אתה איתנו? הנרקיס כתוב בתלמוד בקוף, והרמב״ם כתב אותו בגימל. למה? אבל זה בערבית. למה? הרמב״ם לא יכתוב לנו בערבית פה. לא, על פי הערבית ואיך שקוראים לו, הרמב״ם אמר נרגיס, אז הוא כתב נרגיס בגימל. אלא אם כן, נבין שחז"ל קראו את הגוף כגע, כמו התימנים, והרמב״ם שתרגם את הנרקיס של קוף, הוא תרגם אותו לגימל. אבל יבוא אל הרמב״ם ויגיד לי, סליחה, מי אמר לך שזו הגרסה הנכונה בתלמוד? עלה בתלמוד המדויק, כתוב גימל,
אז עבדכם בדק ומצא שגם בכתבי עד כתוב נקיף בקוף, וגם בכתבי הגאונים שנשארו לנו בפליטה, כתבתי אותם אצלי בצד, מופיע ברב נטרוני גאון נקיף בקוף, ויתרה מזאת, וזה האוצר פה מצאתי, בספר כפתור ופרח של רבי אשתורי הפרחי, שחי בתקופת הראשונים, 700-800 שנה, והוא כותב, יש לו ספר שלם רק על מצוות התלויות בארץ, והוא גם חוקר את גבולות הארץ, והוא כותב שם, נרקיס, בקוף הוא כותב, נקרא נרגיס, בגימל. ואל תתפלא שקוף וגימל מתחלפות. שהרי אצל הערבים שוכני המדברות מי אלה? הבדואים. הבדואים אומרים קוף כמו התימנים, גא. אומרים את הקוף, גא. מה שאין כן אצל הערבים, הביתים, אלה שהם עירוניים, שהם אומרים את הקוף כמו הספרנים ככה. כן? אז הנה לנו, שרבי אשתורי הפרחי לא רק כותב את זה, כותב גם בשם רב נטרון, לא רב נטרון הגאון, זה כמו מישהו אחר, כותב בשם אחד הגאונים, שהנרקיס שבתלמוד בקוף, הוא הנקרא אצלנו נרגיס. זאת אומרת, יש הרבה יותר מסברה קלה לומר שחכמים קראו אותו נרגיס, כמו שהרמב״ם קרא אותו נרגיס, רק הרמב״ם קרא אותו נרגיס, או שהוא הבין שזה המרה הערבית כפי שהעולם קורא לה, או שפשוט הוא עשה לו תרגום, כמו שהוא קורא אותו בפועל, ולכן כתב אותו בגימל ולא בקוף. אנחנו לא צריכים בזה, כי אנחנו, כמו שבתלמוד כתוב נרגיס, זה הנרגיס שצריך להיות, לא צריך להעביר את זה למשהו אחר. זה בקוף. כן, בקוף, נרגיס. גם הרמב״ם היה קורא לו נרגיס, אבל מה קשה לי פה? נקודה אחת קשה לי פה עדיין, שלפי השאלה אם הרמב״ם היה קורא לו כפי שהוא נקרא גם בערבית נרגיס, כי אין אצלהם, בעברית אין את הג'ה, לפי שיטתם, כן? אין אצלהם ג'ה, רק לערבים. אז מה, הרמב״ם היה קורא לו נרגיס וכתב גימל? לא, אין ג'י אמרנו. אין ג'י, אבל בערבית זה נרגיס, כפי שמורי כותב. נרג'ס, נרגיס. זה קצת מה שיכול טיפה לעמעם את הראיה שהבאתי. בכל אופן, הצענו את הדברים, ובוודאי שאמרו שיש בזה משום דמות ראיה וזה דבר נפלא. שבאמת הגאונים כבר התייחסו לזה ואמרו, הנרקיס בקוף זה הנרגיס בגימל. ולמה? כי הקוף והגימל זה בדיוק כזה. אז חזל, אולי אמרו נרקיס ג... טוב. בכל אופן, הרבי אשתורי הפרחי כך אמר מפורש, שהקוף והג מתחלפות. זה כבר, אנחנו יודעים שגיחד מתחלפות. הכוונה שהוא ראה את זה והתייחס לחילוף הזה. טוב. הלאה. אז על הנרקיס של השדה מברכים עשבי וסומים, אמרנו. הוורד ומהוורד. ורד, זה הוורד שיש לנו היום. על כל שלל צבעה ויופיו. איך הוא נקרא בלשון לעז? מה זה? רוז. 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 רוזה. לא, רוז. כן, הפרח רוז. הגדל בגינות שגבעו עליו קוצניים. כן. וגם על עמי ורד, מברך עשה וסומים. יש חולקים על זה, וגם בתימן לא כולם היו מברכים עליו עשה וסומים, כן? אבל אנחנו נהגנו לברך עליו עשה וסומים. והלא בנו והמוסתקי, לפני כן, הוורד הריחני ידוע, והוא זונים שונים, ורוד ואדום ולבנבן, וכולם שם אחד לוהם, ועשו גוסני. ונזכור במשנה שביעית, שם כתוב במשנה במסכת שביעית, כתוב, ורד שכבשו, ורד שכבשו בשמן. אז שם יש חילוק, אם השמן הוא של שביעית או של שמינית, או הוורד הוא של שמינית או של שביעית, לגבי ביעור. מה אנחנו רואים מפה אלרם? שאפשר לברך עשה וסומים, או היו משתמשים בכל אופן גם להריח, לריח ולזה, גם בוורד שכבשו, ולאו דווקא בשיטה של האיוד. כי את הוורד, מה שעושים בתימן, וגם היום עושים אותם במפעלים כפי שבדקתי היום, שפשוט מכניסים אותם למקומות זיקוק, שבעצם מרתיחים אותם ואת האיוד שלהם, עושים... אפשר גם לעשות את זה בצורה ביתית, בבית, אפשר לקחת פלי כותרת ולעשות את זה בבית. מה הוא אמר? אני לא ניסיתי, אבל מי שניסה את זה,
אנשים מעידים שזה ריח אמיתי. אה? אח שלי עושה. ואיך הריח שלו? ג'ן עדן. כן. איך הוא עושה? יואי. אני סובל מזה. למה אני סובל מזה? שבתת חתן לזה, אבא שלי תופך על כולם בפני. כן, לא רוצים מה. רק קצת ככה ביד. לא אוהב מתארך. כל אחד, אני מהלה לא. היו... שוכן, זה על התלית, ועל זה, ועל זה. ועל הסעה. הוא לא רוצה על התלית, יהיה לו כתן. הוא משתוק את התלית שלו פעם בשנתיים, משהו. יתקפס קצת, יסהוב. אתה הבנת, חישובים. כן. טוב, הם ביקשו, חישבנת רבים. חישבנת רבים. חישבנת רבים. ומה הורד, מרתיחים את הורדים ומרשימים. ומרשימים, הג'שמים, את עדר את תחותון ויוסי מים רחוניים. ובתם הרגילים לעשותם בענת הורדים, ומשם מרים אותם לכל השונו. ובתם השתאות מזלפים על אורחים, ומבורכים עלו בורע עשה וסומים, כפי עגערו, דלא ג'רע מן המוגמורות בלגמן. ודברי המסור השם בוהם, אין לו המשחה. מה? משהו כתב בסוף. אין לו המשחה. רב, תעזור לי. סימן רשת את זן. אתם לא כתב רם פחים על המאורה. עשה את זה שם. מעורר. אני לא יודע איך פעם בגלל זה. כן, אז הוורד ומי הוורד מברכים עליהם ג'ם עשה וסומים. הלבונו והמוסטקי, הלבונו, מה זה הלבונו? אומר מוריש. לבונו. לבונו. שנאל. בחור ג'אבי. כן. שנאל, עוד מעט הוא יביא את זה פה, אני חושב. אני חושב שהוא כבר הביא את זה. כבר הביא את זה, בחור ג'אבי כבר הביא אותו. הביא את זה פעם שעבר, בזה שעבר. כן. שני אלה הם שני זונים ומשפחה אחת ונזכרו על לבונו במשנו, זבוחים, ושום פרש לרבנו לבן. לובן. לובן. כן. והם שרפי עצים קוציים. מסתיק תגנה, לא. פוצעים את העץ, פוצעים את העץ, את הגזע שלו, והוא מוציא הפרשה. קוראים לזה מסתיק תימני. מוכרים את זה. לא? לובן. כן. ונקראים בערבית גם חנדר, ושניהם מיני מורמורות, בדין המורמורות נדבר. אז את המסטיקים האלה גם שורפים, הם עושים את הריח. לא יודע. אה? לא יודע. לא יודע, לובן, גם כן שורפים אותו, אני חושב. זה הכוונה פה? הם מורמור, הם מורמורות. מה, שניהם מיני מורמורות. וזה לא עושים לזה, לבגדים? גם. אה? מגמרים כבגדים. מג'מרים, מרברורים. כן, אבל כמובן פה אנחנו מדברים שהוא מריח אותם בגופם, לא את הבגדים שהוא גם גימר בהם, כי את הבגדים לא מברכים על הבגדים עצמם. נראה שאין בו עיקר, חוץ מהאותם שנראה לכמד. כותב הכסף משנה, שושנו היינו וערד שערי כותב מסמוך הווערד. למה היום גמרים את הבגדים, כל הדברים, למה היה חשוב להם כל הזה? בסעומים, בסעומים, בסעומים. אתה תראה, הם לא היו ג'ייף, מה אתה חושב? איך היום אתה עושה בוסם? לא, אבל עזוב את הבוסם, אתה מתפלח גם אתה זה. היום אתה לא מגמר את הבגדים. מה, אתה לא עושה? במכונת כביסה, כבר זה כבר גימור. לא שם, לא זה. מה לא שם? מרקח. לא שם מרקח, לא שם כלום. הם שמו. אתה לא שם, אתה לא עושה כביסה. אתה צריך להבין, ערב חג פסח, אתה נכנס לבית, ערב חג ראש שנה, ערב חג סוכות, אתה בא עם הכניש, כל שנעה מג'ייפה מהריח של הלווגית. מה זה הלווגית? הלווגית, עושים, שורפים עצים בשביל לעשות פיתות. כן. אתה מבין? בסדר, זה פעם בשנה. היה חשוב להם הריח. היית יוצא בחוץ, חוץ מגבורכם, כל הרחובות של ג'יאף של המשופחים. נכון.
אתה מבין? הכל היה מסריח. הכל היה חשוב להם הבוסם. היום אתה לא מתייחס לבוסם. אתה מבין? כולם עושים. בסדר, אתה אומר משהו, מורי גם כותב על זה, בסדר, זה עוד טעם. צורת חיים הייתה שונה. אתה מבין, אתה נכנס לערב חג, כל המקום, כל העיר, כל המריח של העשן של השריפה. חשוב להם. השריפה של העצים. זה לא נעים. כל הדין בתעבד. בתעבד. כן, בואו נגיע לזה, אנחנו עוד נגיע לעניין של לגמר את הבגדים ונראה מה הטעם שמורה מביא, שמענו את הטעם שלך. קודם הכזה משנה שושנו אינו וארד שערי קודם בסמוך הוארד, ואם כן סוחרים מהו שושנו. הוא הביא איזה שני זוהים בשולחן ערוך, סימן רשת את זן. לא מצאת שם אל רם? הוא כתב במקום אחר. אמר רוב חננאל אמר רוב, הנה חלפי דיין בו מבורכים עלי בורא עשה וסומים, ופרש ראשי שהיא שיבולת נרד וחורים לו אשפיל. ורבנו אינו כותב שהוא רזמרין. נרגיס של הג'ינו שום, תמי מרוד הרוב משרשיו, פרש ראשי חבסל הזה שרון, אני חבסל הזה שרון. איפה מופיע חבסל הזה שרון, שושן הזו עמוגים? אני חבסל שרון, פרק ו', לא? פרק ב', פסוק ראשון, כן. הוא ב', אמרת כאן אשתו די ישראל, אני חבסל הזה שרון. בעידון דמור העולמו משרי שכין אתו ביניי אנו מסילו לנרג'ס רטיב מג'ין אתו דעדן נרג'ס הנה נרג'ס אז הם יקראו לו נרג'ס נרג'ס מה? ידוע שרסאץ' לא היה מבטא את הג'ימל הוא אומר גא כי הוא כתב בפירושו לספר היצירה שבערבית יש את הג'ה שאין אותה בעברית טוב, כל מי שהיה במצרים השתבש לו הקוף עם האלף, עם הפור, תתאבל שלא זכן. אז שהרב מזוז הביא את רב סעדיה גאון הזה, אז הוא אומר, הנה, אתם רואים גבר עשה גאון, לא אומר את הג'ימל התימנית, לא אומר ג'ה. היה אומר גא. אז הוא סיפר שמישהו אחד אמר לו, טוב, מה אתה מבין, רב סעדיה עושה ככה, ואנחנו לא, לא עושים את רב סעדיה גאון, אז הוא ככה, אז הוא אומר, יופי, עוד מעט יחלקו גם על משה רבנו. מה אתה אומר, דוניאל? היה מקרה כזה. שמה? קירת בנימין, אני לא יודע. שמה? הלכו איזה שבת חתן, לא יודע מה. לא שבת חתן, איזה אירוע. הלכו להתפלל בבית כנסת אשכנזי. מי מורה השייך וזה וזה. עכשיו שאלו, יש לוי? לא מצאו להם את מי לעלות, רק את מורה השייך. וזה רנטגן. כן, זה בעיה. הוא עלה, אמר, יש טעות. לא, כל השכנזים שכתבו אותו האדמו"ר, 20 דקות מתווכחים. אמר, אפילו כתב אותו משה רבנו, הוא טעוף. עד שאיכשהו יכול לפתח ספר אחר, ראו שבאמת היה טעוף. התווכחו איתו 20 דקות, אני יודע מה זה. הוא אמר, אפילו כתב אותו משה רבנו, הוא טעוף. כן, מה עם המבוסדים ברשת זין בסוף? למה, בשום מקום לא כותב מפורש. מה עם המבוסדים מבוסמים בברדים? מה אמרנו? מיועדים גם לשתייה להנעת הריח. שמים אותם על הבקלאוות בכל מיני מתיקה גם. כשבא לשתות מהם אפילו נתכוון הריח ואותך שהכל. ואחר כך ברכת הריח. אבל איפה הוא כותב? מה ברכת הריח? זה מה שאני אומר. אין פה מפורט. אז הוא לא כותב מה ברכת הריח? נסתכל. על מה הבאת לי את זה? אין, אז אין בכל לעשות. אז אין. חפש במפתח. חפש במסכתה. חפש במסכתה. חבר. שיהיה אין מחבר. נכנס לראש שלו. טוב, אז ראינו גם אני חבסל את השורון. אז מסיים אורן וכותב, וראי כתב שיש אומרים שהוא ליריו בלעז.
אנחנו מדברים על הנרקיס. ויש בכל אחד ואחד עלים לבונים. עכשיו לגבי עבר, הוורד. הוורד כותב רי שאף על פי שאין 100 וורד בואים מעשר וורד, אלו מהפרי, הכוונה מעלים, הנברו בתוכו מבורכים עלו בורא עשה בסומים. למה? כמון שנברו מדבור הנברו בתוכו. וכך כותב הראש. וכל דברי שאור העבר חלוק בדבור, בסביר עולה שעל 100 וורד ועל לבונו ועמוס תקין ומבורך אליו מיני בסומים. ויש באמת מברכים מיני בסומים על המאוורד. ואומר מורי, לגבי הזיהויים, לא לגבי הברכה. כל הפירושים הללו, הרב, אני ממש... הרב רצבי, תמצא לי, הרב רצבי. הרב רצבי, עשה בסומים. עשה בסומים. כן, תתף, אני מאוד עודה לך. לא הספקתי. כל הפירושים הללו אינו משייכים לדברי רבנו ופירושו. מעיין באר יהודו שעריך שלו לסורך. וכו' וכו', וכבור נדבוע הרו, דברי רבנו. אני אשאל שאלה. אנחנו דיברנו על הבורדה כאן שהוא שעבר, ואמרנו שאנחנו לא מברכים עליו. ככה מנהג הפשוט, גם הרב שלמה קורח, בעריכת שולחן, מביא שהמנהג הפשוט לא לברך על הטבע. והשאלה היא למה? אז מורי כותב בהליכות תימן, אני אביא ואקרא כמה שורות על דרך העשייה שלו, חוץ מזה שאני השבוע גם ישבתי עם דודה של אבי, השם יאריך ימיה לטוב שנותיה בנעימים, שהיא המשפחה שלה היו מכינים את זה, משפחת... גרתי. איזה משפחה? משפחת... קונים... מבורי. מה לי בנעימים? אני נסיתי מבורי. מה? הוא יקרא, אני לא... אתה שואל אותי, תשאל את המורי. הנה, אין לך תברך. מי שרוצה לברך זה מצווה עוברת, אנחנו תוך כדי לימוד, אבל נפתח ואברך עכשיו תוך כדי, אני פותח פה בינתיים מחפש. תסתכל, אם יורד גשמים, שרואים, נברך את הברכה. חלש? כן, בנוני חלש. שמה שרואים את זה חזר? רואה, כבר מוצף טיפה. אתה רואה שחופצים וכבר הולכים כזה, נכון? הולכים ככה? אתה רואה אחד אחרי השני. כמו החזון נקרד קלו. למה החזון נקרד קלו? בסוף מתחבקים, מגיעים ביחד. הרואה כותב לשון שכאילו אחד רואה את הרואה כזה? כן. חזון נקרד קלו, מה? איפה עכשיו פה זה? שמן הפרסמון. לא, לא, לפני. לפני. עשב ירק. על ברג. ועל הלבונו וחי עושה בו הם, מבורכים, בורא עשה בסומים. בין מה המשחטים מגופן של הוורודים, בין המתבשלים ונשרים, ובין היוצאים על ידי שופר דרך זיעו, כמו שמכינים אותם, כולם בורא עשה בסומים. אתה לא נתקלת פעם בג'ם? בחור ג'ם? כן, מוצק כזה, שקוף. לבריתות, לחתונות, לחינה. מוצק שקוף, רק לא ראיתי איך מקמרים אותו. מה שקוף? לא, כן, זה גם עולה הרבה כסף, כזה קטן. הם קוראים לזה בחור. בחור. מוכרים את זה גם בעיר העתיקה בירושלים. עושה ככה מורח טיפה, נשאר לך חצי יום על היד. לא. חזק. אין לו ריח. רק כשאתה מעלה אותו על היד. לא, לא, זה לא זה. לא לזה. רק כשאתה מעלה אותו על היד שיש לו ריח. כמו שמורי כתב. אשר תעלת עם מרתב. אה? אשר תעלת עם מרתב. כן. יש לו צמר. נדור. הרבה עכשיו. תליקה מהצסה. טוב. מעריץ בשוט פעולה צדיק, חלק ג' סימן רש נ"ח, דיבר בעניין שמן שבשמו כמו שמן המשחה. מביא את לשון מורן השולחן עורוך, אני צריך את העזרה שלכם פה, בסימן רש ט"ז. סימן רש י"ו כפי שהזכרנו, וזה לשונו של מרן. שמן זית שבשמו כמו שמן המשחה, אם בעצב סמים, מברך עשב הסומים, יפה. אם בעשבב הסומים, עשבב הסומים. אם היו בו עצים ועשבים, מנה בסומים, עד כאן הכל בסדר. ואם סינן אותו,
והוסים ממנו הבסומים, יש אומרים שמבורך בורא שמן עורב, ויש אומרים שכך מבינים את דעת הרמב״ם. בבית יוסף כותב שיש אומרים הזה, והטור מביא את זה, ובית יוסף אומר שזוהי דעת רבנו הורנבום. יש אומרים, דהנו מבורך עולו כלול, דהו הריח שאין לו עיגור. עכשיו הרמב״ם לא כתב את זה לגבי זה, הרמב״ם אין כזאת הלכה. אם היו בו עצים ועשמים וסיננו והוציא ממנו את הבשמים. תסתכלו, יש עוד 2-3 הלכות עד סוף הפרק. אלא הם למדו את זה מהרמב״ם שכתב על הבגדים המוגמרים, שלא מברכים על הבגדים המוגמרים, ובתור טעם שני הוא כותב, למה לא מברכים עליהם אפילו שיש בהם ריח? כי אין בו עיקר. משמע, כאילו הוצאת את העיקר ונשאר הבגד בלי העיקר, אתה לא מברך עליו. בסדר עד כאן? ואומר מורן מסיים, הוא הביא שני דעות, דעת הרמב״ם לא מברך כלול, כך רמב״ם לפי הבנתה, של הבית יוסף, של הטור, ודעת יש אומרים ראשון שמברך בורא שמן עורב. וחרון שסופג הוא נכון להיזהר שלא להריח בו. אומר מעריץ, מזה למדנו, לאותם שלא הוגחים עלי ורדים ונותנים אותם בכלי שיש בו שמן שומשמים, ומניחים בשמש עד שגולת הריח ומסננים אותו, שאין לבורך עולו, לכן אותה דעת מורן שהביא בסבר עוזו באחרונו. והוא הדין אותם כלים גטנים, שמביאים בהם שמן ממוש, שגולת ריח בסומים. כאוון שאין שום עיגור, אין לבורך עליהם. ויש נזורים מלהריח בו. מי הוא כשנותנים לו אדום מוורד, המוורד. ורם מזה השמן שגולת, מבורך עשה בסומים על המוורד, פותר את השמן. דורסים עבר אל עיקר והשמן תפילה. יפה. וכל שכן ראיתי הרבה גדולים נוהגים, וכל שכן רבנו הורנבום מראה דעת רינהו, הוא היש אומרים בתרו שהביא מורן. אני אוספתי את המילים שהביא מורן. זאת אומרת, מכריע מעריץ, שלא בכל מקרה אנחנו יכולים לברך. במקרה שהוציאו את הבשמים אסור, אבל מודה מעריץ שבמוורד, אפילו שאין פה את הוורד, עיקר הוורד מברכים עליו, אז אלרם כבר ענה שיעור שעבר, למה? כי זה נעשה בדרך של עידוי, יש פה זיעו, וזה כמו ממשו, נכון? יפה. מה יהיה הדין אם עכשיו אני אקח את הברד ואני אבשל אותו במים, באש? אברך עליו או לא? לא, היה מים פה. אז מה היה מים? אבל כל המהות שלו יצא. הרי גם כאשר מעידים בדרך של זיעו את הברד, במים, זה בא מהמים. בסדר, אבל המים לא שווים כלום. זה כמו שאתה עושה ערגי, מה שווה משהו שם, מה שיש בכלי הגדול? אה, על הערגי של המברדים אתה כן מברך. על הערגי של המברדים אתה כן מברך. נו. אני מברך על העידוי, כל הבשר זה העידוי. מאיפה בא העידוי? מהעלים? זהו? כן. לא, העלים אין להם כל כך הרבה מים. לא, המים לבד יצטרך המים. אתה נותן, יפה. אז מה אתה עושה? אתה נותן עלים עם מים, מבשל אותם, והעידוי שלהם, מה שיוצא, זה המאוורד. עכשיו, מאיפה באים המים האלה? מעט מהעלים, והעיקר זה מהמים, רק מה? המים האלה ספוגים בריח של העלים, והמיצוי שלהם הכי חזק יוצא מהצד השני. אבל זה הבסיס שלהם, זה מים. כי מהעלים, תסחט אותם, לא יצא כזאת כמות. בסיס זה מים, גם הידוע הזה בא מהמים, המים מתאדים. עד כאן בסדר? זאת אומרת, כאשר אני מבשל, וכך שאלתי את מורי עזרו גורח, אמר לי, ודאי, אם תבשל, זה דרגה נמוכה יותר, אבל עדיין זה חסב עשרים, זה כאילו זה. הוא לברך עליו, כל המהות שלו, והוא הביא לי ראייה יפה. מה אתה ברך על פרי ששלקת אותו? בורף, פרי או אדומו. נכון, יפה או לא? גם כתב את זה, רם בן משה. שמה? מה שאמרת. הוא כתב את זה, שאם... אמרתי לך. אה, כן, שאם מבשלים את המאור. כן, יפה מאוד. אז ברור לנו, מוסכם עד כאן. מה יהיה הדין אם נתתי ורד בתוך שמן כדי להשתמש בו לריח? שיחה. היו מברכים על זה, אף אחד פי שראינו שפה, לא? במשנה כתוב, איפה פה ראינו? איפה פה ראינו? מה אמרת פה? ראיתי איזושהי הערה פה בספר, אחד הספרים פה. מעריץ. המשנה בשביעית אומרת ששמן ישן שנתן בו ורד, מוציא את הוורד ומשתמש בשמן. ואם היה שמן של שמינית, וורד של שמינית ושמן של שביעית, צריך לבאר הכל, כי הטעם ניתן פה. בסדר, ברור? מה ברור לנו פה? אף אחד לא היה מבשל את השמן. השמן בטבעו הוא סופג יותר טוב מאשר המים. ועצם זה שאני כובש, כתוב הכובש, מה זה כובש? כובש שמן וורד בשמן. נותן אותו בפנים. זה השמנים שהיו בתימן. זה השמנים. היו מביאים אותם לתוך, איך קוראים לו?
תוך שמן, הם היו קוראים לזה חם. מה זה חם? גולמי, כביכול הבושם הוא גולמי, לא על אלכוהול. שנייה, ואיך היו מכינים בדרך כלל את המאוורדה? על ידי... לא, מאוורדה... מאוורדה לא, אז מה אתה מדבר על הבשמים? אתה מדבר על הבשמים, שאר מיני בשמים, יפה. והבשמים האלה, מה אתה אומר אל רמי? יש סיבה לברך עליהם עשה בשמים על השמן הזה ששרו בו את הוורדים? זה מה, לא? לא, זה לא נפגשת עם כזה שמן. יש לו ריח. יש לו ריח. זה שאלה, זה תפיר. חזל ככה היו מכינים. נכון, נכון. איך? מה אמרת? הבאתי לו פיל, בוש כן. זה באמת ג'ן עדן, זה לא הווארד שאתה מכיר. לי לא הבאת, כן. הבאת לך לריח. הלאה? לא הריח בו. אתה מבין? היו הרבה, היו לוקחים ריחן הינדי, גם כן, שמים אותו בשמן. זהו, זה היה מאוד שמור. זה שיטה, בזמן חז"ל כבר היו עושים את זה, זה מפורש, זה כתוב במדרשים, כתוב בהלוכה, וזה במשנה, כמו שהזכרנו במסכת שווירי. ואני קורא לכם עכשיו ממריץ, על פי מרן, שהבינו את היש אומרים כדעת רבנו הרמב״ם, כותב מזה למדנו אותם שלוקחים עלי ורדים ונותנים אותו בכלי שיש בו שמן שומשמין ומניחים בשמש מה זה אם לא כבישה? עד שקולט הריח ומסננים אותו הרי הוורדים, השמן ורדים ודאי שהם מוציאים משם את העלים אין לברך עליו ורועדים אותם כלים קטנים שמביאים מהם שמן ממש שקלט ריח פסמים זה לא מה שהבאת לאלרם? שמן ממש שקלת רח פסמים, כיוון שהם שם עיקר, אין לברך עליהם. ולפי זה, אני לא מבין, למה לא לברך עליהם? למה על המאוורד כן? למה על המאוורד כן? מה, בסדר, זה זיעו, בסדר, פה אני כבשתי גם, כפה. איך נהיה הריח שם? אם תגיד לי, אז זהו, אז הרב עזרא אמר לי, שאם אתה נותן רק בתוך מים, אז לא לברך עליהם, כי עדיין אין פה זה, אבל הוא אמר לי, שמן הוא כן סופג אותם, שמן ככה היו מכינים פסמים. היו נותנים את הוורד בתוך שמן, והוא סופג את הריח. אז מים בשביל לברך אתה צריך קצת להרתיח אותם, את המים, כדי שהם יספגו את הריח. לא משאירים בדרך כלל בתוך מים ומריחים בו. מבשלים אותו, ככה הוא סופג. אז קצת חסר לי פה הבנה בדבר הזה. ואני צריך עוד קצת לעשות עוד קצת בדיקה וחקירה בעניין הזה, כדי שנגיע למסקנה הלכתית בדבר הזה. כי לפי מה שכתוב פה, אז הריחות האלה איך הקמת קוראים לזה? יש כל מיני רחבים, יש פיל, אפשר לעשות גם וורד בשמן. כן, אז לפי זה יוצא שלא מברכים על זה. זה נקפס אבל אותו דבר בשמן שזה לא מברכים. זה נקפס, יש לזה ריח מאוד חזק. כן, כן, כן. שאתה משרה אותו, יש לו... הוא פשוט נשאר הרבה זמן, כי השמן לא מתאדר. יש לו ריח מאוד חזק, ואתה מבין אל רם למה שאלתי אותך בשיעור שעבר על העניין הזה, כי... יש דרגות, אז אני מקבל שהיוד זה החלק הכי חזק שבו, אבל ודאי שגם נתינה בשם, זה גם עכשיו איזה... הרמב״ם, אנחנו נפגש איתו שהרמב״ם דיבר לגבי מוגמר של בגדים. וזה משהו אחר, הוא לא כתב את זה מפורש, כמו דעת היש אומרים שכתב מרן. הרמב״ם לא כתב שהוצאת את הפסמים ונשאר רק את זה ואין בעיקר. למדו את זה, הטור למד את זה מרבנו הרמב״ם, ממה שכתב לגבי הבגדים. ושם אנחנו נראה אם זה טעם יחיד או שיש עוד טעם לגבי המוגמר של הבגדים, שזה בא להעביר את הזירו. כמו שהזכרת מקודם, עוד נדבר על זה. עזרי מעם אדוני עושה שם עם רוח. אני עמל והם עמלים. אני עומד בצלחו, והם עמלים, ואין עמוד בצלחו. אני יכול לחבוט אותו, אני לוחץ על הרום ברשותך. תודה. אני רוצה לשתות משהו. ניר עושה חיילם בו הם רוסים לי ואיך שחד. איזה מגור אתה נעשה? אל תפיל אותי עכשיו, סתם. מה עשית? אתה לירושלים? לא. תשורים, איך שהוא בלי דדמי. איזה, שם מי? שעיה, אתה מכיר? מפתר. שעיה, סימון. מאיפה הם? בין נבלים. מאיפה? במקור? עכשיו. עכשיו המיגר כאילו בקרית ספר. לא, איפה הם גדלו? הרצליה. כפר סבא, סליחה, כפר סבא. כן. בטח, יש שם גם למרורי שלנו. איזה מרורי? סבתא, מרורי. הם אבי. מאיפה? מבת ים. אולי כולם שם, סימון וחיים וכל האלה, הם קשורים לקשור. הסבתא של סבתא היא אחות של מורי סלם גורח.
לא התערבתי עד כדי. יש ריאה, תסתום. אני חושב שבעידוי, מה כל הרעיון? בן אדם עושה נגיד אחרי. אמרי, שמעני. אתה עכשיו לוקח את מה שגישרת מהיין, אתה עושה את זה הרגיל. בסופו של דבר, עובר הרבה זמן נגיד, אתה ממשיך לבשל את זה, לא יצא לך הרגיל, יצא לך כבר מים מלמטה. זאת אומרת, העיקר מהבשר שיש לך בכלי שאתה מבשל אותו על האש, יוצא בבישול. וזה מה שיוצא בערגי החריפות, נכון, של העמים ועם העדים הראשונים. אתה לא מתפלל. זהו, אתה לא מתפלל. אני הרבה יותר מתפלל. לא, אני מדבר עכשיו סתם, בן אדם עושה ערב. אני מתפלל בתכנסת אחרת. אני בשביל בסבון. בנאנות, לא משנה מה. לא, שכונה. ליפות את התפוזים, אז יוצא לי. אותו טעם. יוצא טעם, אבל אם אני מחכה, אם אני ממשיך לבשל את הטעם, אז יצא לי סתם עדים, לא יהיה לזה טעם. נכון, כי כבר כל המיצוי של הבננות יצא. יפה. אבל יש פה שיתוף של המים, אין בעיה. בסדר, יש שיתוף של המים, אבל אני מתייחס לעיקר שבו. יפה, כן, אבל... אז העיקר שיצא, רואים שכל ה... כל העיקר יצא, אבל גם המים נתנו פה את המהור, אין פתא, זה לא כמו שתיקח את הוורד ותסחט אותו לבד. אתה יודע שאם תסחט את הוורד לבד, לבד, תכבוש אותו. לכן אני אומר שניסה בזה... זה עוד יותר עז וחזק. לא, שמן ורדים טהור. טהור, לא, שמן ורדים טהור הם מתייחסים. תביא את השמן ורדים. לעידוי מים, אני קראתי על זה היום. טהור זה גם עידוי מים. תביא את השמן שלך. את כל עלי הכוצרת, ככה עלי הכוצרת. זה בטח מאוד יקר. קצת, 300 שקל. וואי, וואי, וואי. תבין, ולא, ואנחנו עדיין מתייחסים לזה כטהור, כ... בסדר גמור, אז זה טהור. עכשיו תיקח, נגיד, בואו ניקח נענע, נבשל את זה במים, יצא ה...